יש רקורדים? אנחנו בדרך ל... דאבולס בירדי! בת 70! ייי! אין לי שערות במשכי. קודם כל, זה הלוק הימי שלי. אני לובשת סמלה עם פס לבן ו... כן, וסניקרס לבנת. Now we gonna see בבולס אתלט. איזה יפה, בבולה, מה נסגר? תראי להם את לובשת. פוזה, בבולה, פוזה. אמא, אחי, אני מסנת את בבולה. מה, נו, אנחנו מייחים את זה, בטח. פוזה, בבולה, פוזה, פוזה. אנשים מגיעים מצפון, זה לא יפה. ככה. מה, יש אסזני שבוע. איזה יפה. עכשיו אמא. יאללה. אה, לך אפשר. מה, אני בלי נעליים. זה האוטפיט של מאמה. ככה היא נראית והיא לא יודעת לעשות בומרנג. תגידי שלום. שלום. תגידי לי, את נורמלית? Maybe you. You're the one I love. זה האוטפיט של אנג'ל. כזה גדול. משהו מהווידאו. יאה. תואטיני בויסה. יעני הפלצ'ו. הבלוג של אנג'ל. ויינס. בלבולה. איזה לוק יומי. וואו, איזה יפה. אמא, מה זה? תתאמי! Nice to meet you.
בדין רבי, מזל טוב גם. תמיד נשיקה. יאללה בבולה! תעשו מביאים לי הוגה. Генетика, это генетика. Я хочу то. Я хочу для себя юбилей, наконец-то. Это ура! Ай, браво, браво. אז בעיקרון זהו, היה הבלוג. נהננו מהיומולדת של בבולה, אני מקווה שגם אתם נהנתם. אנחנו רוסיות אמיתיות של החיים, אבל הנה סיוטר אני פחות, אבל אנחנו רוסיות. דק אני ישנה. דק אני ישנה. מקווה שנהנתם, והמלאך או המלאכית. שלה. מזל טוב. מזל טוב. ואם גם אתם רוצים את המלאך המלאכית שלנו, מה שאתם צריכים לעשות זה לעשות לייק, תגובה, נרשם לערוץ וללחוץ על הפעמון והם פה. ולא לשכוח שהגרלה עדיין פתוחה, אז יש לכם עוד קצת, ממש קצת, אולי יום יומיים. אז אוהב אתכם הכי הרבה בעולם. נכון.